חג שמח לכולם. כל עام ואנתום בחיר. אנחנו מתרגשים במיוחד מבחירתם של חברי הוועדים להשתתף באירוע הסולידריות הגדול והמשמעותי ביותר של תנועת דרור ישראל, תנועת הנוער העובד והלומד וההסתדרות החדשה. إننا سعداء لاختيار أعضاء اللجان بمشاركتنا في أكبر وأقوى حفل نضالي لحركة درور إسرائيل والشباب العام المتعلم والاستدراك الجديدة. 130 שנים לאחר האירועים בשיקגו, אשר החלו את המאבק המודרני על זכויות העובדים, בישראל הדמוקרטית הזכות להתאגד עדיין לא ברורה ומושרשת בלבבות האנשים. באנו לכאן היום כדי לציין את זכותנו הבסיסית ביותר כבני אדם חופשיים, והיא זכות ההתאגדות. 130 عام مرت على أحداث شيكاغو حينما بدأ النضال المتجدد على حقوق العمال في إسرائيل الديمقراطية، الحق لتنظيم غير واضح بالرغم من وجوده وثبوته في قلوب الناس. جئنا هنا اليوم لنطالب بحقوقنا الأساسية كبشر في الانضمام إلى التنظيمات. כנגד כל סוגי העוול, כנגד שרירות הלב והניצול, כנגד כל אלו עומדת זכות ההתאגדות האנושית. הזכות שלנו להיות ביחד, לזעוק ביחד, להיאבק ביחד. לבד כל אחד מאיתנו חלש, אך ביחד כוחנו גדול פי כמה. بعكس كل أنواع الظلم والاستغلال نقف أمام الحق في التنظيم الإنساني. من حقنا أن نكون معا لنصرخ معا للنضال معا. بمفردنا سنكون ضعفاء وباتحادنا سنكون أقوياء. נדרש עתה לחזק את הברית של המאוגדים בחברה הישראלית. ברית אשר תכיר בערכה ותדע לעסוק בבנייה משותפת של חברה ישראלית טובה וצודקת. العمال الجديدة الاستدروت بمشاركة حركة درور إسرائيل وحركة الشبيبة العاملة والمتعلمة سيقودون كل أيام السنة وحدة التنظيمات المناضلة ضد الاستغلال. הסתדרות העובדים החדשה בשותפות עם תנועת דרור ישראל ותנועת הנוער העובד והלומד מובילות כל השנה את ברית המתאגדים והנאבקים בניצול. الأول من هو الوقت المناسب لنا جميعا لنحتفل معا مع التنظيمات وضد الاستغلال. هذا هو العيد لكل المجتمع الإسرائيلي يهودا وعربا، عيد الذي من خلاله نستطيع أن نتغير لنجد مكان أفضل بكثير. לחגוג יחד את ההתאגדות ונגד הניצול. זהו חג לכלל החברה הישראלית, יהודים וערבים. חג המציין את יכולתנו לשנות וליצור יחד מקום טוב יותר. وأخيرا بعد المهرجان المبهر والعروض التلفزيونية التي تقام لأول مرة والمسيرة الصاخبة، جئنا للعرض الختامي للعيد. وفي هذا العرض نبارك لجميع التنظيمات الإنسانية ونعطي الاحترام والتقدير لجميع المنظمين القدماء والجدد. وشكرا. לאחר הפסטיבל המרהיב, המסכת הטלוויזיונית שהתקיימה לראשונה והצעדה הססגונית והרועשת, אנחנו מגיעים למסכת הסיום של החג. במסכת נברך את ההתאגדות האנושית וניתן כבוד והוקרה למתאגדים הוותיקים ולמתאגדים החדשים. ועכשיו אני שמחה להזמין לבמה את להקת התנועה.